גיא, עובד סוציאלית, איך אני יכולה לעזור? כן, זה פניני. היי רון, נו, קראת את מה שהוא כתב? כן, נתנו לי עותק. יש לך ילד מאוד חכם, שנראה שהוא אוהב אותך מאוד. מקווה שאת צודקת. את חושבת שהמכתב יעזור? אני חושבת שהמכתב הזה, פלוס העובדה שהיית עציר למופת, עם גיליון התנהגות נקי, מאוד יעזור בבית. כן, אבל מהניסיון שלך, את חושבת שהם... מה הסיכוי שהם יקצרו לי את העונש? אני אומרת לך שמאוד מאוד גבוה. אם הכל ילך חלק, אז מחרתיים אתה בחוץ. באמת? באמת. אני אפגוש אותך מחר בבוקר בוועדה. ועד אז, תשמור על אופטימיות. אני האסיר הכי חיובי בכלא. נתגעגע אליך פה, פניני. וואלה, נתגעגע. מה זה מכתב מהבית? מהאישה? שכחתי, זל. אז ממי המכתב, נשמה? מהבן שלך? חמוד. יקום לו. סיוון, לא? אל תגיד שהוא מחכה לך בחוץ. סתם טובה. מה אתה קופץ? מה קרה? סך הכל שואלים, הוא באמת עוזב את ההורים המאמצים שלו מכפר אלון. איפה אתה יודע איפה? אני? איך אני יודע? תקוע איתך פה. אבל אזולה ופרור יודעים. אני אצטרכים. אם הם יעשו לו משהו... הם לא עשו לו כלום, תירגע. מה יש לך, תירגע? תירגע, אני אומר לך. תוריד את היד, פניני, תוריד את היד. אני לא רוצה לסכן את השחרור שלך. תראה לך שאנחנו נהרוס מיחוד מרגש בין שטינקר והבן שלך.